תלמוד עשר ספירות, הדף היומי. אנחנו לומדים היום בעזרת השם בחלק ט' ז', עמודים א', ת', ת', ק', נ', א', א', ת', ת', ק', נ', ב'. אנחנו נמצאים בעוד ק' ח', ונבהר עניין הנשמות. עד כה דיברנו מהעולמות בעיקר. הזכרנו גם את נשמת אדם ראשון בעת החטא, אבל על בניית הנשמות עוד לא דיברנו ממש. ואומר נבהר עניין הנשמות אשר היו כולם כלולים באדם. דיינו אדם הוא כלל והנשמות הם פרטים הנמצאים בתוך הכלל הזה שנקרא אדם. ובזה ידבר עניין מאמר חז"ל, שני אלפים תוהו, שני אלפים תורה, שני אלפים ימות המשיח. דע כי כשנברא האדם, אדם הראשון, תודה רבה, כל הנשמות היו כלולים בו, נכללו בו. אז כנזכר בפרשת כי תצא במצוות שילוח הקן, ורצה הקדוש ברוך הוא שיהיה שנות העולם 6,000 שנה. מה זה נקרא רצה שיהיה 6,000 שנה? רצה שמטרת הבריאה תתקבל על ידי הגיעה. שש זה מספר של יגיעה. אלפים זה מדרגת חוכמה. רצה שמדרגת החוכמה תתקבל על ידי יגיעה. שיתוקנו על ידי חידוש צורה שיתנו, שיתקנו. ורצה שיהיו 6,000 חידושי צורה. שיתוקנו בהם כל הנשמות ההם הבאים מביאה. שהם 6,000, כאן נזכר. ונודע. כי כל הנשמות באות מזיווג עליון, מטיפת הדעת, שהדעת בנויה מהי חסדים והי גבורות. כי הנודע מפסוק וידע אדם את חווה אשתו. כי זיווג נקרא לשון ידיעה. לפי שטיפת הזיווג נמשכת ממוח הדעת. אז מה אמרנו באות הזאת? בעיקר שהנשמה היא כלל, ושאר הנשמות הם פרטים. ושאדם צריך לתקן בשיטה אלפי שנים. ועוד, והוא צריך לתקן על ידי הפרטים, על ידי הנשמות. ועוד טעם אחר, כי שאר המוחין הם לצורך האדם עצמו. אבל המוח הגימל של החסדים וגבורות, משם יוצא טיפת זרע להוליד ולדות אחרים. כי חסד וגבורה נקראים ברא וברתא. ולכן טיפת הזרע של הזכר הוא מבחינת החסדים לבד, ושל הנקבה מטיפת הגבורות לבד. ומאלו לבד הוא בניין גוף הוולד. דיינו מחסדים וגבורות. עוד קופיות. ולהיות כאדם ראשון היה כולל ג' עולמות ביה, כאן נזכר. שם הוא נולד, שראשו בבריאה, וגרונו ביצירה וכן הלאה. כמובן כאשר בריאה כבר נמצאת במקום זירת מידי הצילות, אבל לא היה מקביל לעולמות בריאה, יצירה ועשייה. והביאו, כי אותם החסדים והגבורות שיש בכל הפרצופים, שבגים אל עולמות ביה, מהם יוצאים הנשמות התחתונים. וכל אותם הנשמות שהיו גלולות באותם החסדים וגבורות שבגיעים לעולמות ביה. היו כלולות בנשמת אדם הראשון. דיינו ככלל ולא כפרטים. וידוע שתפיסת האדם היא מהפרטים אל הכלל. ואין בכוחו של האדם לתפוס ישירות את הכלל ללא הפרטים, אלא התפיסה בא דרך הפרטים. והנה הוא צריך שנות העולם להיות כמספר הנשמות הן, כדי שבאותם השנים ייווצרו אותם הנשמות, ויבואו בעולם הזה בגוף ונפש, ויתקנו. דווקא בעולם הזה יש את התיקון, יש את האפשרות לתקן.
ולכן היו שנות העולם שהתעלפו שאני כנגד מספר הנשמות. הנזכר דן למספר חידושי צורה הנזכרים. כי אם זה היה בדיוק לפי הנשמות, והיה מדובר על דברים טכניים, אז היה צריך כל שנה להיוולד אדם אחד, והוא צריך לבוא לתקן. אז תירוץ אחד, הוא צריך לתקן יותר, אבל תירוץ שני, שאותה נשמה ראשונה שהייתה צריכה לתקן. וכל שנה נולדת נשמה חדשה בעולם. אז אותה נשמה, נשמות אחרות שבאות, הן באות בגלגול נוסף. לא היה די שהם יתקנו בפעם אחת, באות בגלגול נוסף. וככה מצטברים עוד ועוד נשמות. עוד קוף יוד, אור פנימי. המובא מלמעלה, החסדים וגבורות שיש בכל הפרצופים שבגימל עולמות ביה, מהם יוצאים הנשמות של התחתונים וכו', היו כלולות בנשמת אדם הראשון. מסביר בעל הסולם זה צוקל. כי יש גימל מוכין, חבד, ומוח הגימל נקרא דת, דן יש חוכמה בינה, והמוח השלישי הוא דת. הוא כלול לבדו גם מן גימל מוכין. חוכמה ובינה ודת תחתון. ודת הזה, הן העליון והן התחתון, הוא כלול מהי חסדים, והגבורות, שמהם יוצאים כל הנשמות התחתונים. וכן נשמת אדם הראשון שהוא הכולל של כל הנשמות של התחתונים, הם יצאו גם כן מחסדים וגבורות האלו שבדעת. אז יש לנו אם כך דעת עליון, ויש דעת תחתון שממנו יוצאים הבן והבת. כי איך מורכב הראש? חוכמה, בינה ודעת. והדעת עצמו מורכב מחוכמה, בינה ודעת. אז הדעת של הדעת הוא הדעת המתפשט. והדעת הראשון הוא דעת העליון. אז יש לנו שתי בחינות דעת. והנה הדברים הללו עמוקים מכל עמוק. מתוך שהם מראים אותנו לדעת את מקור נשמתנו ואחיזתנו בעולמות העליונים, שכל נצחיותנו תלוי בהם. על כן יש לנו להרחיב ההבנה עד כמה שאפשר. ותחילה יש להבין עניין בית בחינות חב"ד הנ"ל. איזה בית בחינות? למדנו שיש חוכמה בינה ודעת הכללים, והדעת עצמו מתחלקת גם לחוכמה בינה ודעת. אז זה בית בחינות של חוכמה בינה ודעת. מאשר הנשמות יוצאים רק מדעת שבהם. יש להבין למה אינם יוצאים מחוכמה ובינה שבחב"ד. זולת מהדעת זה חב"ד. אז אם יש לנו חוכמה, בינה ודעת, אז הדעת הוא זה שמוליד. ולא החוכמה לבד ולא הבינה לבד. והעניין הוא, כי בכלל אין בראש זולת ג' מוכין שהם חוכמה, בינה ודעת. אז זה מה שיש בראש. אשר הגר שבו נקראים מוח חוכמה ומוח בינה. ודעת שלא, חגתנים נקראים מוח הדעת, כמו גוף דראש. יש לנו ראש דראש וגוף דראש. מי זה הראש דראש? חוכמה ובינה. מי זה הגוף דראש? הדעת. והעניין. אלא שהם מתחלקים על בית פרצופים, על דרך התחלקות הבבים העילאין ויסוד, אשר חוכמה ובינה מתפשטים לפרצוף חב"ד בפני עצמם. קצת שונה ממה שאמר קודם, דהיינו גר וזאת, ונבחנים לפרצוף גר של המוחין. וכן על דרך זה מוח הגימל שהוא הדעת הכללי, דהיינו זאת דראש, לא ככה.
עוד פעם, אשר חוכמה, מילה מתפשטים לפרצוף חב"ד בפני עצמם, דהיינו גר וזד, ונבחלים לפרצוף גר של המוחין. זה שלב ראשון. וכן על דרך זה מוח הגימל, שהוא מוח הדת הכללית, דהיינו זד ראש. עברנו לעמוד א' תו תו כפנון ב' מתפשט גם הוא לפרצוף בפני עצמו, גר וזד. שהגר הם חוכמה בינה דדת, והזאת הם דת דדת. אז שתי הבחנות יש לנו. בשתיהם יחד, הגר והזאת, דדת, נקראים פרצוף, אבק והמוחין. בואו נראה את זה בציור, מה הוא אומר. יש לנו חוכמה, בינה ודעת. הדעת הזה עצמו, מתוכם, יש גם דעת. הדעת הזה עצמו מתחלק. לחוכמה, בינה, בדעת. והם מתחלקים לראש וגוף. שכל זה הוא בראש. זאת אומרת שהראש עצמו מתחלק. הראש הכללי. הוא מתחלק לחוכמה, בינה ודעת. כשהדעת עצמו מתחלק לחוכמה, בינה ודעת. אז יש לנו שתי בחינות דעת. יש לנו גם את הדעת של חוכמה ובינה, וגם את הדעת של הדעת. הדעת של הגוף, והדעת של הראש. מי שמתפשט לגוף, זה הדעת התחתון. הוא זה שהתפשט לבחינת גוף הכללי. זה יהיה דעת הנעלם, וזה יהיה דעת המתפשט. דעת הנעלם זה יותר צד ההכרה, הצד המופשט, כמו שלמדנו על רשימה דהתלבשות, או זיווג על רשימה דהתלבשות, צד הזכר, וצד הנקבה, זה צד הגוף שבראש. שם יש את העירור, הוא מוליד את ההרגשה, הוא מוליד את הרצון, הוא מוליד את הבן והבת. ושניהם יחד, הגר והזד דדעת, נקראים פרצוף הווק והמוחין. והתחלקות זו נוהג הן בפרצופי הצילות והן בפרצופי ביה. כשהמוחין מושפעים מראש של הגוף שלו, מתחלק גם הגוף לבית פרצופים, גר ובק, שרחגת שלו עד החזה פרצוף גר די גוף, והוא מקבל תמיד מפרצוף גר די מוחין. אז הוא אומר, שם יקר גם את הגוף עצמו, גם הוא מתחלק. איך הוא מתחלק? מתחלק לחגת. ונהי. החגת זה בחינת הזכר, ונהי זה בחינת הנקבה. או שהוא קרא לו גרדי גוף, וחלק את, סליחה, עד החזה. זה מקום החזה. ומחזה הוא למטה. הוא מבחינת וק הפרצוף. שהמקום הזה, הגר, מקבל מהגר. והווק מקבל מהווק. תכף נראה שיש פה יחסים כפולים, אבל בינתיים זה מה שהוא אומר. זה עוד לא הסוף. ועוד התפתחות. ופרצוף זאת דגופה, דהיינו התנהים שבו מחזהו למטה, הציום רגלים, מוכנים פרצוף וק דגופה, והוא מקבל תמיד מפרצוף וק של המוכין שבראש, שנקראים ג' מוכין דדת. או חוכמה ובינה ודעת התחתון. אז זה דעת התחתון,
מדעת התחתון מקבל עליה. וזה הבחן פרטי הנוהג בכל מדרגה, ראש וגוף. שהראש לבדו כולל בית פרצופים, גר ובק. מסכם. שהראש לבדו כולל בית פרצופים, גר ובק. ובכללו, הוא גר. דיינו. הראש עצמו הוא גר ובק, ראש זה גר וגוף זה בק, אבל בכללו הוא ראש. זה כל הראש כולל גר ובק. והגוף לבדו כולל בית פרצופים, גר ובק. ובכללו הוא בק. כל הראש הוא מבחינת גר בכללו. כל הגוף הוא מבחינת בק בכללו. כמו שהגוף עצמו הבק כולל גר ובק, וגם הראש כולל גר ובק. שהראש דראש הוא נקרא גר, והגוף נקרא בק. אז זה מאוד פשוט. יש לנו ראש וגוף, הראש יש לו גר ובק, והגוף יש לו גר ובק. בעניין התחלקות הזה הפרטי, נמשך מין כללות האצילות. היות והצילות קובע את סדר המוחין לכל מה שמתחתיו, אז הוא נקרא כללות האצילות. כי גם חוכמה ובינה, תפארת ומלכות, זה כללות האצילות, מתחלקים גם כן. מתחלקים כן. כי הראש לכללות האצילות הוא אבא ואימא וישות. דהיינו, מטעם זה שהם נותנים את בחינת החוכמה. שכתר אתם רואים מחוץ למדרגה. אז הם בחינת חוכמה, בינה ודעת. אבא ואימא וישות. ובכללות, דהיינו מבחינת הגר, הם מבחינת בית המוחין, חוכמה ובינה. וישות, מתוך אבא ואמא וישות, הוא מבחינת מוח הדעת לכללות האצילות. זאת אומרת, שאם אנחנו לוקחים את כללות האצילות ומחלקים אותם, אז היינו אומרים שחוכמה ובינה הם מבחינת הגר של המוחין, וישות הוא מבחינת הבק של המוחין. עולם הצילות הרי בנוי כך שיש לנו את בריח התיכון. שהוא עריך על בין. שהוא מתחלק. עד החזה. ועד הטבור. עד החזה. זה אבא ואמא. ומחזה עד הטבור. זה ישות. אז אבא ואמא, בכל זה, או נפתור גם מזה, זה בחינת זון. אז אומר שהזון מתחלקים, בבחינת גוף. ואבא ואמא וישות, זה בחינת ראש. כשאבא ואמא, זה בחינת הגר של הראש, וישות זה הזאת של הראש. וגם הזון עצמו מתחלקים למחזה ולמעלה, למחזה ולמטה. שזה יהיה גר של הזון, של הגוף, וזה יהיה זאת של הגוף. דיינו, זון הקטנים מחזה ולמטה. אז כך הוא אומר, מתחלק גם עולם הצילות. כמובן שכל זה נמצא במצב של עלייה, לא כרגע רוצה לסבך את זה יותר, אבל אבא ואמא, כשהם שמשים כגר, הם נמצאים כבר בראש דרך. אבל אבא ואמא, הם נחשבים לגר, ונחשבים גם לחוכמה ובינה, וישות, הוא יחשב לנו לבחינת דעת. כשאשר גם ישות עצמו, גם יתחלק. אז יהיה להם גם דעת פרטי לחוכמה ובינה, וגם הדעת הזאת יתחלק לחוכמה ובינה ודעת. אז יהיה לנו את הדעת הזה, הדעת הזה שמתפשט למטה לזון, יש את הדעת הזה. הדעת הזה של חוכמה ובינה, למדנו גם שהוא מבחינת סמך. והדעת הזאת של יסוד הוא מבחינת מן. אז גר יקבלו מחוכמה ובינה שהם בטבעם חסדים מחוסים, הם ייתנו לבחינת גר שהם זון הגדולים ממטה, מחזה ולמעלה. ומחזה ולמטה הם זון הקטנים, הם יקבלו מיסוד, דיינו מדעת, שהוא דעת של יסוד, הם
צריכים חוכמה, גם יקבלו מהתכונה הזאת של יסוד. הוא אומר, כך מתחלק כל עולם הצילות, וכנגד עולם הצילות, כך גם כל ראש וראש מתחלק על אותו סדר. זה הסדר של החלוקה של הפרצוף, גם מבחינת ראש פרטי של כל ראש בעולם הצילות, או בעולמות בריאה, יצירה ועשייה. והגוף דכללות האצילות. הוא זירנפין, הוא נקרא אדם דאצילות. אז מי זה יהיה אדם דאצילות? אז זירנפין. דהיינו, המדרגה הזאת של זון דאצילות, הוא יקרא אדם דאצילות, כי כל זה, מבחינתנו, הוא אצילות. וזון דאצילות, הוא אדם דאצילות. ואדם הזה דאצילות, הרי כשאדם ראשו נברא, ראשו היה במקום זירנפין, אבל אדם דאצילות אחר כך התפושט לביאה, והיא אדם דביאה. אבל זה רק ב... עוד לא מדברים מזה. ראשית אנחנו רוצים לראות איך בנויים העולמות. והגם שהוא מתחלק לבית פרצופים, מי? הזון דאצילות, שזה אדם דאצילות, לגר בברק. שחגת עד החזה, הוא פרצוף גר שבו. והוא מקבל מגר דראש דקללות. דהיינו, גר מפה עד החזה של זון, מטבור למטה של אדם הראשון, הוא מקבל מאבא ואמא, שהם הגר של המוחין, של הראש דאצילות. ואז תקבלו מיסות. שהוא הדעת. בואו מכל, מגר דראש הכללות, הנקרא אבא ואמא, שם חוכמה ובינה, ונקראים דעת הנעלם. אז הדעת הזה נקרא דעת הנעלם. והדעת התחתון נקרא דעת המגולה או המתפשט. דעת הנגלה הוא קורא לפה. אז יש לנו שתי בחינות דעת. דעת הנעלם ודעת המגולה. אותו דבר יהיה לנו. פה יש לנו דעת הנעלם ודעת המגולה. דעת הנגלה הוא קורא לפה. שתי בחינות דעת בראש. אז דעת, משום שמשפיע דעת הנעלם לחגת דזירנפין, רק חסדים מחוסים, הוא מחזה דזירנפין ולמטה, הוא פרצוף וג דזירנפין, הוא מקבל מווג דראש דקללות, שהוא נקרא יסוד, או חוכמה בינה ודעת הנגלה, ונקרא כן משום שהוא משפיע לתנהי חסדים בהערת חוכמה. אומנם, אין הזירנפין מקבל רק מבחינת הדעת, ולא בחוכמה ובינה. הן החגת שלו, המקבלים מגר דראש, אינם מקבלים אלא מדעת וגר האלו, הנקרא דעת הנעלם. וכן תני שלו, מקבלים מבק דראש, אינם מקבלים מחוכמה בין הדבק האלו, אלא מדעת שבו נקרא דעת התחתון. אז הוא אומר, כאשר אתה מספר לי שגר מקבלים מדעת הנעלם, הם מקבלים מהגר, מהראש, אז הם מקבלו דווקא מהדעת של הראש. כי הדעת הוא זה שמשפיע. והדעת שמקבלים מדעת המגולה, הם יקבלו מהדעת, לא מחוכמה או בינה, אלא מדעת. אותו דבר גר של הזון, לא יקבלו מחוכמה או בינה של הגר של המוחין, אלא מדעת של הגר של המוחין. הדעת הוא זה שמשפיע למטה. אומנם אין הזירנפין מקבל רק מבחינת הדעת, אין מקבל רק מבחינת הדעת ולא מחוכמה או בינה. הן החגת שלו המקבלים מגר דראש, אינם מקבלים אלא מדעת לגר אלו, כך הדעת הנעלם. וכן תני שלא מקבלים מבק דראש, אלא מקבלים מחוכמה בין הדבק אלו, אלא מדעת, שבו נקרא דת תחתון הנגלה. אז מה הבנו? שכשמקבלים הזירנפין, דהיינו הגוף
שמתחלק גם לגר ובק, אז הגר של הגוף מקבל מהגר של הראש, והבק של הגוף מקבל מהבק של הראש. גם כשאני אומר שמקבל מהגר, רק מקבל מהדעת של הגר. כשמקבל מהבק של הראש, מקבל מהדעת של הבק של הראש. איך נקרא הדעת של הגר של הראש? דעת הנעלם. איך נקרא הדעת של הבק דראש? דעת הנגלה. אלה בית בחינות הדעת. ותם הדבר, כי הזירת פין עצמו, עוברים לעמוד א' תף קופנון ג', כי הזירן פין עצמו הוא בחינת גוף דקללות. דיינו, כשאנחנו מדברים על הצילות כגוף אחד, אז הזירן פין כולו הוא בחינת, כל הזירן פין כולו הוא בחינת גוף. כל הזירן פין הוא גוף דקללות. כשהוא עצמו מתחלק לגר וזאת. הכל הוא מקבל רק מבחינת שכנגדו בראש, שנקרא דעת הכולל, זאת וגוף. כי דעת הפרצוף, גר דראש, בחינת גוף, דעה בבים האילאים. ודעת לפרצוף וג דראש, ובחינת גוף דייסות. אבל לחוכמה ובינה, אין דפרצוף גר ואין דפרצוף וג, אין לו היחס לבחינה של כנגדו. אז מה הוא אומר? הוא אומר שכל פרצוף, גר וכל בחינה של גר וזאת, מקבל מלמעלה. מה הטעם שמקבל מהדעת? כי הדעת זה הגוף. והתחתון מקבל מהגוף של העליון. לכן, אם אני מתייחס לגר, לבחינה שכנגדו, שהוא גר של ראש, אז יקבל מגוף של גר ראש. כי הפרצוף הוא מקבל, התחתון מקבל מהגוף של העליון. והיות והוא מקבל מהראש. אז הוא מקבל מהדעת של הראש. דעת, הראש די גוף, מקבל מהדעת של הראש. והגוף די גוף, מקבל מהדעת של הגוף, שיסוד נחשב לגוף, של ראש. הוא הסביר גם את הטעם למה. מה הטעם? שמקבלים מהגוף דליון. כמו שנדבר, והדעת הוא מבחינת הגוף של הראש. וכמו שנתבהר באדם דעת צילות, שהיא בחינה כללית, שהוא זירן בין דעת צילות. כן, יש אדם דביעה. יש אדם דעת צילות ויש אדם דבריאה, יצירה ועשייה. שאדם דבריאה, דביעה עם נפש, רוח, נשמה, זה אדם הראשון. כי אדם דבריאה הוא נשמה שלו, ואדם יצירה הוא רוח שלו, ואדם דעשייה הוא הנפש שבו. אז יש לנו אדם דביעה, שם נשמה, רוח ונפש. בריאה, יצירה ועשייה. ונקרא כן, כי גם הוא בחינת גוף של כללות ביעה. כמו זירן, שהוא גוף דקללות הצילות. אז גם, כמו שאנחנו מגדירים את זון שהוא אדם דהצילות, כך יש אדם דבריאה, יצירה ועשייה. ונקרא כן, כי גם הוא מבחינת גוף של כללות ביה, כמו זעיר אנפין, שהוא גוף דקללות האצילות. אמנם ודאי יש הפרש גדול ביניהם, ולהבין זה יש להרחיב את הדברים, ולהבין את תשמת אדם הראשון משורשו. עכשיו אנחנו צריכים להסביר מי הוא אדם הראשון, מהו השורש שלו. רוצים להסביר את השורש של אדם הראשון, שהוא אדם דביה. יש לנו את הבחינת אדם דאצילות. מה ההבדל ביניהם? בין אדם דאצילות לאדם דביה, שבזה יהיה תלוי תפיסת האדם שבנו. דרך מי אנחנו צריכים להתייחס? אדם דביעה היה יותר מורגש אצלנו. אדם דאצילות הוא יהיה מקור החיקוי שלנו, כי הוא כמו צד המוחין, כמו צד השורשים של אדם הראשון, אבל זה כבר נלמד בשיעור הבא. אם כך, מה למדנו בשיעור הזה? למדנו שהאדם שנברא צריך לקבל את ההערה מלמעלה, והוא מתחלק האדם כנגד עולמות בריאה, יצירה ועשייה. כדי להבין את המוחין שהוא צריך לקבל, אז חילקנו את המוחין עצמם בשלב ראשון, אחר כך נבדוק מי הוא בחינת האדם שצריך לקבל מהמוחין הללו. אז בחלוקה שלנו את המוחין, את היחס בין המוחין לגוף, ראינו שהראש עצמו מתחלק לראש וגוף, והגוף מתחלק לגוף דיגוף. כשהראש מתחלק לראש, אז יש לו כל הראש
יש לו חוכמה בינה ודעת, וגם לגוף יש חוכמה בינה ודעת, לגוף דראש. אז יש לנו ראש דראש וגוף דראש. בראש דראש יש דעת, וגם בגוף דראש יש דעת. הדעת של הראש דראש נקרא דעת הנעלם, הדעת של הגוף דראש נקרא דעת המגולה. הגוף שמתחלק גם כן לשתיים, לראש וגוף, הראש שלו מקבל מהבחינה שכנגדו בראש, והגוף שלו מבחינה שכנגדו בגוף. רק מאחל הוא מקבל בראש, הראש דה גוף, הוא מקבל מהדעת של הראש דה ראש, ומי מקבל הגוף דה גוף, הוא מקבל מהדעת של גוף דה ראש. זה מה שאמר, עוד סיפר לנו, שיש אדם דה אצילות ואדם דה ביה. את ההבדל ביניהם הוא לא כל כך עמד, אבל הוא כן אמר לנו שיש ביניהם איזשהו יחס של כללות ופרטים, וכדי להבין את כל השיטה הפשלי שבהם התגלגל, ודרך זה, דרך החטא אנחנו רואים את זה, שהתחלק לנשמות, שהם מבחינת אדם דה ביה, אנחנו נלמד את זה בעזרת השם בשיעור הבא. שאלות חזרה. שאלות חזרה, שאלה ראשונה. מהו היחס בין הנשמות לבין נשמת אדם הראשון? שאלה שנייה, מהו היחס בין נשמת אדם הראשון לשיטה הפשלי? קצת קושר בין המושגים של זמן ונשמה. שאלה ג', הסבר את המושגים, דעת הנעלם ודעת התחתון הנגלה. שאלה רביעית, מאחל ומדוע מקבל גר דה גוף, מאחל ומדוע מקבל וג דה גוף. שאלה חמישית, צייר והסבר את החלוקה של ראש וגוף, על פי בית בחינות הדעת בעולם הצילות, לפי פרצופי הצילות. עד כאן היום, תודה רבה.